ובן, אתה יכול לספר מה, על מה לומדים בכיתה ה' בעברית? בכיתה ה' בעברית אנחנו כבר לומדו על מה אנחנו רצו להיות כשאנחנו יהיה גדולים, ו... מה אתה רוצה להיות? אני רוצה להיות מתכנת במחשבים, כי אני אוהב לשחק כל הזמן עליהם. וגם אני אוהב את הספר הזה, כי כשאנחנו עושים משהו, אנחנו מדברים עברית שם. זה לא כל הזמן זה אנגלית, זה יכול להיות עברית. וגם אני אוהב ש... גם בעברית וגם באנגלית יש הרבה דברים שכיף לעשות. כמו עכשיו יש פרויקט על invention, ל-invention invention. על המצאות, המצאות? כן. כן. ומתי זה? זה יהיה באמצע של ינואר.